אמרה מילה הייתה תלויה עד לאותו היום. בתת מודע שלה הייתה מפרקת אותי מכות. פעם מישהו אמר להן כמו התבודדויות, זה יעשה לך נחת, יעגל לך את הזוויות. האגמים שלה מולי כמו 1000 חרבות שקופות. ביבשות שלה יש עוגן גם ל1000 אוניות. והיא אמרה לי דברים שאין לי אומץ לכתוב. סגרנו את התריסים, לא עמדנו בר. תפסיק לכתוב לעתים כמו מסמרים לדמיון. היא לא טובה במילים ומזמזמת הכל. היא לא יודעת למה, היא לא יודעת הכל. היא לא יודעת למה, היא לא יודעת הכל. אחרי שהתחברה לאמא האדמה חזרה אליי, והיא כולה מתוק וכל העוקץ שלה עליי. הייתה חוזרת בשעה של המשאיות, הייתה חוזרת בתשובה, לא שאלתי שאלות.